הבעיה היא כזו, הבעיה היא לא במה שצביקה הראה מהתמונות הקשות מעזה. היו אירועים קשים בעזה, זאת אומרת, ככה הם הצטלמו, הם לא יכלו להצטלם אחרת, זה בכלל לא חשוב אם זה מתאונה או מפגז ישראלי או פצצה ישראלית, זה בכלל לא חשוב. היו גם פצצות ישראליות שעשו שם הרג, גם של ילדים, והתמונות הן קשות את זה. אני מבין שהטענה היא אבל לא בעיקר על התמונות, הטענה היא על האג'נדה. הטענה היא שא', הצד הישראלי בעצם או מצטמק או בעריכה למעשה מקוצץ לגמרי, זאת אומרת אין סיבה ומסובב, מתעלמים לגמרי מהקסאמים ומהגרדים על אשקלון, ומצד שני אתה רואה דווקא במה שאמר הכתב בקטר, הכתב של אל-ג'זירה פה, מה הקשר בכלל למה שאמר מתן וילנאי על שואה והדברים האלה לתמונות ולאג'נדה של זה? זאת אומרת שהוא בעצמו מייחס כבר לעצמו את האג'נדה. עכשיו האג'נדה הזו התחילה באל-ג'זירה, שהתחיל כערוץ נפלא, אובייקטיבי ובעל חשיבות עצומה, לא רק בעולם הערבי. באמת, באזורנו, גם לנו הוא היה חשוב מאוד. זה התחיל למעשה גם במלחמת לבנון השנייה, וזה המשיך כשהייתה הפריצה של הגדר, ומאותו רגע אתה ראית שיש פה אג'נדה, יש פה כתבות... גם בעליית החמאס. אולי ניתן לאיש של ג'זירה להגיב על זה. מה עם השאלה שלי? לא זו הייתה? בעצם אין לי. אז נשאל את... יש לי תשובה. צריך להודות לו שהוא... יש לי תשובה. נשאל את אליאס קרם. אליאס, אתה בירושלים, שלום לך. שלום וברכה. בעצם, למה ישראלים, בעיקר ישראלים יהודים, צריכים לצפות מרשת שרוב צרכניה הם מוסלמים, מאות מיליוני מוסלמים, שתנקוט עמדה שנופלת על אוזנינו? ודאי שלא. איך אפשר אחרת? הרי אי אפשר להפריד בדעה לידיעה. אנחנו יודעים את זה. עיתונאים ותיקים. בעצם... זה בדיוק מה שמשרד החוץ מצפה מאל-ג'זירה להיות פתאון של ישראל. העניין הזה לא יכול להיות שאל-ג'זירה תהיה פתאון של ישראל, ואתה לא מצפה שאל-ג'זירה תהיה פתאון של ישראל. היא לא הייתה ולא תהיה לעולם פתאון של ישראל, ולא תהיה לעולם גם פתאון של אף משטר ערבי או כל תנועה אחרת בעולם הערבי. נקודה, שורה חדשה. היא מבקרת את קטר למשל? מה זה? היא מבקרת את קטר? היא מבקרת גם את קטר, גם בתוכניות האקטואליה, זה ברור, אבל ברור שם... אין שום ביקורת, סליחה, בוא נדייק. א', אין שום ביקורת על קטר, ויותר מזה אני יכול לומר לך, מעכשיו, לאחר שהיה גם הסכם עם ערב הסעודית והתפייסות, לא תהיה גם שום ביקורת על ערב הסעודית. זה פשוט מאוד, אתם לא עוקבים אחרי השידורים של אל-ג'זירה אל-ג'זירה, אנחנו משתדלים לעקוב. אל-ג'זירה לא חייבת לישראל שום דבר, והיא לא חייבת להיות ביטאון של ישראל. הבעיה היא שהיא הופכת להיות ביטאון של חמאס. זו הבעיה. זה פשוט לא נכון, זה פשוט לא נכון. אתם לא מסתכלים על הדיווחים של אל-ג'זירה שהם דיווחים אובייקטיביים לכל דבר ועניין. זה פשוט מאוד, אתם רוצים שאנחנו לא נשדר את התמונות של הילדים הקטנים שהם נהרגו בעצם בפעולה הצבאית שהייתה בעזה. זאת המציאות שהייתה שם. אנחנו שדרנו אותה, זאת המציאות. אנחנו לא יצרנו את המציאות הזאת, אנחנו צילמנו אותה, אנחנו לא הרגנו את הילדים. אלו ילדים שנהרגו בפעולה צבאית. יש שם המצאה חדשה, אם אתם לא יודעים, יש מצלמה, והמצלמה הזאת מעבירה את המציאות שם בשטח. המציאות הזאת, תן לי, תרשה לי, המציאות הזאת לא טובה לישראל. אבל גם ישראל לא ירתה על עצמה קסאמים בשדרות, ולא השתיקה את העיר, וישראל לא ירתה גרדים על אשקלון, היא לא ירתה על עצמה. זו המציאות. הבעיה היא שבאל-ג'זירה אין לזה חשיבות, כי זה הרי באמת לא חשוב. לא חשוב הגרדים ולא חשוב הקסאמים. יש אג'נדה, ואת האג'נדה צריך לשרת. זה פשוט שקר וכזב, זה פשוט שקר וכזב, כי אתם לא עוקבים אחרי מה שאל-ג'זירה משדרת. אני אישית הייתי בסדרות, הכתבת שלי הייתה בסדרות, היא הותקיפה שם, ואני קיללו אותי בהפגנה שאנשי סדרות עשו בירושלים, והעיפו אותי מההפגנות שם. אליאס,
אלו דברים שצריך להעמיד על דיוקם. אוקיי, בוא נעמיד על דיוקם, כיוון שאנחנו... עוקבים אחרי מה שאנחנו משדרים, ואתם מסיתים נגדנו, כי אתם גם תקשורת שמגיעים למען הממסד הישראלי. אתה משרת ערוץ שעכשיו הוא כלי התעמולה המסית ביותר לאלימות באזור, ואתה מאשים אותנו בהסתה. מג'לי וובי רוצה לטפס ולהשיג אולי תפקיד רם יותר ממשרד החוץ. הוא לפני חודש הופיע במשרדי אל-ג'זירה בשידור חי של שעה וחצי, אבל זה לא טענה של מג'לי, זה לא טענה. את עמדת הממשלה בישראל שלא יאשים אותנו בהסתה. הוא זה שמסית נגדנו, שיפסיק את ההסתה הפרועה. מותר לשאול אותך, בבקשה. בעצם, בסדר, אז הממסד הישראלי לא מתייחס אליכם כפי שהייתם רוצים שיתייחס. אז זה המחיר שאתם משלמים תמורת עמדה גאה ועצמאית. למה אתם מוחים? זה בסדר, זהו שם המשחק, זה משחק של אינטרסים. יפה מאוד, הם רוצים להחרים אותנו, אז יפורסם להם, הם מענישים את עצמם, לא את רשת אל-ג'זירה, פשוט מאוד, זאת העמדה. אנחנו חושבים שהעמדה הזאת היא ילדותית, טיפשית ומטומטמת לחלוטין. איך זה יכול? והיא מזכירה בעצם משטרים אפלים, דיקטטוריים, ולא מזכירה מדינה שטוענת שהיא מדינה דמוקרטית, ושהיא נווה הדמוקרטיה וחומש השלטון במזרח התיכון. תסלח לי, על איזה דמוקרטיה אתה מעביר ביקורת? איזה דמוקרטיה אתה מייצג? של קטר? של ערב הסעודית? של סוריה? על איזה דמוקרטיות אתה מדבר? לך יש עוד תלונות על הדמוקרטיה הישראלית? זה ברור. תגיד, אין לך שום בושה. זאת העמדה לא דמוקרטית לכל דבר ועניין. זאת העמדה לא דמוקרטית לכל דבר ועניין. אתם מרגישים את עצמכם, אתם לא רוצים להופיע באל-ג'זירה שיבושם לכם. יש לי שם בשבילך, אני ביקרתי באל-ג'זירה בדוחה. אף אחד לא היה מוכן לדבר איתי בדמוקרטיה שלכם. ביקרתי בערוץ שלכם. אף אחד באל-ג'זירה לא היה מוכן לדבר איתי כי אני בא מישראל. תאמין לי שאנחנו מבקרים גם את המשטרים הערביים, ואתם פשוט מאוד לא עוקבים אחרי מה שאנחנו עושים. אני אומר לך, אנחנו פה, אני אישית, אני נמצא... אליאס, אתה מדבר פה עם תוכנית, שנייה אליאס, זה צבי, אתה מדבר פה עם תוכנית שעוקבת ורואה את אל-ג'זירה, והם רואים את זה. אני לא זוכר ביקורת על קטר. אנחנו לא היה כאן ויכוח על המה, אלא על האיך. ג'זירה היא היחידה ששידרה צילומי תקריב ל-24 שעות, בשונה מרשת אל-ערבייה שהיא המקבילה שלכם. מה היה ההבדל? לכן זה השאלה של שלי. לא שמענו ביקורת על קטר, אני לא יודע מה יהיה עם סעודיה, אבל מוטי צודק, לא הייתה ביקורת על קטר ברשת אל-ג'זירה. תן לי להסביר לך את העמדה הזאת. יש פה שתי אסכולות. כתב של אל-מנאר במדינת ישראל. אז אל תופיע באל-ג'זירה, מר מג'לי וובי, תפסיק להסית. אם אתה לא רוצה, אל תופיע. אני לא רוצה לרדת לרמה שלך. אתה כבר ירדת לשפל המדרגות. תסלח לי, אני בערוץ מכובד ומכבד את עצמי. אני אומר לך, אנחנו לא צריכים להתעסק עם אל-ג'זירה. אם מערכת היחסים תמשיך להיות בצורה הזאת, שהם לא מדווחים אמת, ורק מדווחים את האמת שלהם והאג'נדה שלהם, אז אנחנו... אני חושב תן לי להסביר לכם רק את העמדה שלנו. יש כאן שתי אסכולות בעניין הזה של תקריב התמונות הקשות של התינוקות. יש אסכולה שאומרת שבעצם אסור לצלם את הגופות כי למת אין לו זכות או הוא לא יכול להחליט אם אכן יופיעו הצילומים האלו. ויש אסכולה אחרת שטוענת כן צריך לו שהתמונות ישודרו כי הם חלק מהמציאות. הרי הדיון הזה לא הגיע לעולם הערבי. אין דיון כרגע בנושא הזה. כשיהיה דיון בנושא הזה אולי יוחלט בקטר אם לנקוט באסכולה הראשונה או באסכולה השנייה. אני אזכיר לך שגם התקשורת הישראלית בפיגוע הנוראי שהיה בדיזנגוף הראו את התמונות הקשות והיה דיון ציבורי בישראל ואחרי זה הוחלט בתקשורת הישראלית שכן לטשטש את התמונות של הקורבנות של הפיגועים. אז כשיהיה ויכוח בעולם הערבי על איזה אסכולה הם הולכים, כן להראות את התמונות של המתים או לא להראות, אז גם תהיה החלטה בקטר אם כן להראות או לא להראות את התמונות. אבל התמונות האלה הם חלק בלתי נפרד מהמציאות, לצערי הרב, בשני הצדדים. ואנחנו מראים גם את מה שקורה בסדרות. אנחנו צריכים לסיים. אתה מכיר את האילוצים של הטלוויזיה, אנחנו צריכים לסיים. חייבים לסיים. אני מודה לך מאוד. תודה רבה. שלא יחרימו גם אתכם בערוץ.